אחד המצרכים הכי חיוניים היום בעולם, וגם בעבר, רק היום זה יותר מודגש, זה אהבה. כולם רוצים, שרים, עושים הצגות, סרטים, מחפשים. העולם מחפש אהבה. אומר רבנו הקדוש, מדוע הנשמות כל כך משתוקקות לעניין של אהבה? לפני שהנשמה באה לעולם, היא מרגישה אור אהבה עצום מהקדוש ברוך הוא. בשעה שאנחנו באים לעולם, היא נופלת עלינו שכחה. אנחנו שוכחים מאחד בנו, אבל הלב זוכר. יש זיכרונות שנמצאים עמוק בעומק הלב, זה רשימו של האור הגדול שבו היינו לפני שבאנו לעולם. לכן אנחנו מחפשים אהבה. אומר רבנו ששורש האהבה שאנחנו מחפשים זה בעצם את החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, אהבת השם. על ידי מידות טובות בין אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא מעניק לנו, מאיר לנו את האהבה שזה נקרא אהבת קדומים, שהייתה לפני שהנשמה באה לעולם. לכן ההשתוקקות והצמאון, הגעגועים הגדולים של כל אחד לאהבה, שורשו זה באהבת השם, באהבה הגדולה שהאדם הרגיש, הנשמה הרגישה לפני שהיא באה לעולם, ועכשיו היא מתגעגעת לזה. על ידי, כמו שאמרנו, תיקון המידות, שמתגברים על הכעס, מתגברים על הקנאה, על מידות לא טובות, ומשתדלים לעסוק בחסד בין אדם לחברו, זוכים להרגיש את אור האהבה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.